שלום לכולם, בוקר טוב או צהריים טובים, כי אנחנו ממש על האמצע. אני רזיה מרחב, אני ציירת, מנחה ומובילה סדנאות מיוחדות בשיטה שפיתחתי שנקראת נהר החיים, ציור ביוגרפי, ואני ממש שמחה לארח איתי ביחד כאן אומנית נוספת שאני מאוד אוהבת, את סיגל כהן. אז צהריים טובים סיגל, שמחה צהריים שאת פה בפרויקט טובים. שלנו. ופשוט הייתי מאוד מאוד רוצה בהתחלה לשמוע אותך, שתספרי איך הכל התחיל, איך התחלת והתקרבת לאומנות, ומתי ידעת שאומנות זה בכלל התחום שלך. אוקיי, אז אנחנו נתחיל, כמו שאומרים, ממש מההתחלה. נולדתי למשפחה שעוסקת באומנות ויצירה. הסבתא שניהלה מתפרה, הדודה שרקמה במכונת סריגה שהייתה מאוד מאוד חדישה לתקופה שלה. אמי זיכרונה לברכה שהייתה תופרת ורוקמת, ובאמת כל דבר היו לה ידי זהב, אז כל דבר שהיא נגעה בו זה ממש ממש היה אומנות לשמה, אפילו במטבח, בבישולים, באפייה שלה, הכל היה בגדר אומנות. אבי זיכרונו לברכה גם היה יושב לפעמים בשולחן ורק משרבט לעצמו, ככה שתמיד היה סביבי צמר לסריגה, גובלנים לרקמה, הכל היה נגיש, הכל היה שם. ואם תשאלו את האחיות הגדולות שלי, אז הם יספרו שכשהייתי ילדה, הייתי יושבת וגוזרת להם את כל התמונות, לא נשאר להם זיכרון מתמונות, כי פשוט הייתי עושה עם זה עבודות. אז וואו, אני חושבת שאומנות זה, פשוט נולדתי לשם, וזה באמת ליווה אותי לאורך כל החיים שלי. וואו. ומה בעצם, כשאת חושבת על זה, מה בעצם ריגש אותך באומנות? מה מרגש אותך בעשייה של אומנות? לקחת משהו אחד וליצור ממנו משהו אחר, משהו שעלה לי בדמיון, או משהו שרציתי להביא אותו לכדי משהו חדש. אני יכולה להגיד, למשל, בחדר הפרטי שלי, כל הזמן הייתי יוצרת שם בתוך החדר, הופכת אותו. אם היום המיטה הייתה בצד אחד, מחר היא כבר הייתה בצד אחר, אבל לא הסתפקתי בזה, זה היה לקשט את המדפים, להוסיף להם דנטלים, כאילו כל הזמן ליצור וילון שיצרתי מעטבי נייר שחיברתי אחד לשני, ובתור ילדה עוד לא היו ממש הדפים הצבעוניים, אז ישבתי עם עיתוני לאישה וקראתי משם את כל הדפים הצבעוניים ועטפתי את העטבים. זה אומר שכל דבר שאני רואה, ליצור ממנו משהו אחר, וזה היה כאילו השמחה שלי, שהנה, יש לי מוצר אחר שלא היה קודם ואני יצרתי אותו בשתי ידיים. ספרי טיפה על הדרך שעשית, מהשלב של ילדה שיוצרת מכל מה שבא ליד, למה שעכשיו את בעצם הגעת אליו. טוב, עם השנים לאורך השנים. כמובן לומדת יסודי, תיכון, במגמה שממש לא אהבתי, הנהלת חשבונות, שהיא אופס. ממש המקום הכי רחוק ממה שאני נמצאת בו היום. אבל אחרי הצבא התחלתי לעבוד בוועדה לתכנון ערים, ושם לראשונה אני פוגשת אדריכלים ומהנדסים, והתוכניות שם מאוד מאוד קרצו לי. כאילו אמרתי, וואו, כזה אני רוצה להיות, כזה בדיוק אני רוצה ללמוד, ובאמת הלכתי ולמדתי אדריכלות בעיצוב פנים, וחשבתי שזה וואו. מה שאני אעשה כשאני אהיה גדולה. אבל החיים כמו החיים, מצד אחד את מתכננת, מצד אחד דברים אחרים קורים. ולמרות שכן, גם בתוך התכנון והעיצוב יש משהו מהאומנות, כי בכל זאת, כל השרטוט הוא היה בתקופה שלי בכל אופן ידני, והיינו עושים המון תוכניות והמון מבטי חזיתות של כל מיני בניינים, שזה היה חלק מהאומנות שלי. שיש בזה יצירתיות. בדיוק, בדיוק. כן. ופשוט כשראיתי שאני לא מתקדמת שם בתוך התחום הזה, עשיתי צעדים אחורה ואמרתי, אוקיי, אז במה אני כן טובה? עם מה אני כן יכולה לפרוץ ומה אני כן יכולה לעשות? וכמובן, מה שנקרא, חזרתי הביתה, אל האומנות, אל היצירה, ששם הכי נוח לי, שם הכי טוב לי, שם אני יודעת
להביא את עצמי קדימה, וזה בעצם השתלשלות הדברים שהייתה. מדהים ומרגש. אז ספרי קצת בעצם מה קרה במעבר הזה. הלכת ללמוד אומנות, התחלת לעבוד בבית, בחרת טכניקות, איך בעצם זה קרה? בהתחלה עבדתי מהבית, גידלתי 4 ילדים קטנים, אז הייתי יותר זמינה לגדל את הילדים שלי, ובערבים הייתי יושבת, בערבים בלילה בעיקר, זה לא בערבים אלא בלילה אחרי שהילדים כבר הלכו לישון, ישבתי ויצרתי כל מיני מוצרים בעץ, מתנות לגני ילדים, בעץ דווקא? מעץ, כן, זה התחיל דווקא מעץ. מעץ, כן. התחיל דווקא מעץ. ממש, אוקיי, לנגר מעניין. את הדברים, לצבוע, לצייר, וזה ממש התחיל